אז כן, ג'וג'וטסו קייזן 0 הוא במקום השלישי, ואחרי אינטו דה נקסוס בשנת 2013, שנה אחרי המשחק הקודם, שיחסית הצליח הייתה לברייגר, שכן זכה להצלחה, אבל כמעט רג'ן, או אולי סרט אחרי שהיא גבוה נבלית. בשבילי, ואני לא הפעתי את זה, זה לא קשור לרימייק, אבל אם הייתי שתת כוח רק על הרימייק, אז הוא היה מקבל את המקום.